וזה מופתע. נכון. הכועס זה כאילו... קורא לפה, כאילו... הוא מתכווץ. תנסי שנייה, בדיוק, כזה, בין כועס, לכווץ גם את העיניים, בדיוק, וגם את הפה, בין פרצוף כועס. עכשיו מה את שומעת? יותר עיגול. נכון. זה אומר שהוא מופתע. מעולה. עכשיו אלה מופתעת. עכשיו? מחייכת. מעולה. ועכשיו? כועסת או מחייכת? נראה לי כועס. מעולה. מדהים. מעולה. מדהים. סבבה. עכשיו פרצוף אחר. מופתע. לפי מה? יש עיגול. יש עיגול. מעולה. רק שנייה, אני אשמיע גם את זה. פרצוף נוסף. עכשיו אני חושבת שהפה מכווץ, אז זה כועס. איך הפה נראה עכשיו? חיוך. יפה מאוד. מדהים. פשוט מעולה.